כירורגיה פלסטית נתפסת על ידי רבים כתחום שעוסק ביופי ובאסתטיקה בלבד, אבל למעשה מדובר בתחום שמעניק חיים חדשים במובן העמוק והאמיתי. פרופסור אייל גור, מומחה עולמי בכירורגיה פלסטית ובמיקרו-כירורגיה, בעל סיפור אישי מרגש שכולו נחישות והתמדה, מביא לשולחן הניתוחים ידע רפואי פורץ דרך, לצד ההוכחה שכוח רצון ואנושיות מנצחים הכל. לחלק ממטופליו מחזיר פרופסור גור את החיוך לפנים תרתי משמע. לחיילים קטועי גפה הוא מעניק ליווי שמחזיר אותם לשגרה. ולמטופלות ומטופלים המבקשים לרענן ולהציר את המראה, מעניק פרופסור גור הזדמנות בהתאמה אישית. שלום לך פרופסור גור, נדמה לי שיש לנו הרבה עניינים לדבר עליהם היום. שלום. בוא נתחיל עם החיוך. זה תמיד טוב שאנשים יושבים ומחייכים. אתה אבל מבצע הליך שנשמע כמעט בלתי אפשרי. אתה מחזיר חיוך לאנשים עם שיתוק על הפנים. איך עושים את ספר לזה? קודם כל תאר לך נתן שיום אחד אתה קם בבוקר והפנים פשוט מחייכות רק לצד אחד. כל הפרזנטציה שלך, היכולת שלך להופיע מול העולם, באבחת סכין נגדעת ונעלמת. שחקן, תחשוב על זה. מיקרו-כירורגיה זה יכולת לחבר כלי דם ועצבים שהם קטנים ממילימטר. אחת הפעולות שאנחנו עושים לאנשים משותקים, זה לוקחים עצבים שאפשר להקריב אותם מהרגל. הם משמשים בתור חוט מוליך. אנחנו משחילים אותם מהצד הבריא שמתפקד בפנים, מתחת לאור אל הצד המשותק. נותנים לעצב, וזה מפתיע שהעצב צומח, עצב צומח בקצב של מילימטר ביום, במשך 9 חודשים, ויצרנו כבל מעריך. הלכנו לחדר שיש בו חשמל, והעברנו חשמל לצד המשותק. 9 חודשים לאחר מכן אנחנו לוקחים שריר, שהוא expendable, אפשר לוותר עליו בירך, שריר שאפשר לרוץ מרתון בלעדיו, משחילים אותו בכיוון חיוך רצוי, מחברים כלי דם, עורק ווריד כדי שזה יחיה, ומחברים את העצב שלו אל העצב שהושתל קודם. כמה חודשים לאחר מכן, פקודת חיוך בצד הבריא, תשודר אל הצד המשותק ותפעיל שריר בצד המשותק. הבן אדם, הילד, ילד שנולד ללא חיוך, אדם שעבר כריתה של גידול או תאונת דרכים או פציעה קרבית ללא חיוך, חוזר לחייך. אחד הרגעים המרגשים ביותר וכמעט קסם שאני יכול לדמיין, שלא ציפיתי שאני אגיע בעולם המקצועי שלי למקום המדהים הזה. אתה אומר את כל הדבר הזה, וזה באמת נשמע קסם, אבל אני מניח שזה אפשרי רק בזכות חדשנות מטורפת. כן, כדי להצליח לעשות פעולות כל כך מורכבות, צריך לפתח מערכות מיקרוסקופיות מאוד מאוד מתוחכמות, שאתה יכול להביט לתוך המיקרוסקופ ולנתח בעדינות בהגדלות של פי 20 ופי 40, להשתמש בחוטים שהם קטנים מסערת הדם, אתה לא יכול לראות אותם בעין, אלא רק דרך המיקרוסקופ כדי לתפור את אותם כלי דם ועצבים, ויותר מכך, כלים חדשניים אחרת שיודעים, טכנולוגיות מתקדמות שיודעות לעשות את הדברים הנוספים, למשל טכנולוגיה שיודעת להפעיל מצמוץ בעין שאיננה ממצמצת, חברה ישראלית שפיתחה טכנולוגיה כזאת. עכשיו, מעבר לדברים האלה, אתה גם מתעסק בדבר הקלאסי שנקרא מתיחת פנים? כן. מהעולם הציבורי אי אפשר לחיות. ואז בגיל מאוד מאוד מוקדם, אתה נאלץ לעזוב את בית החולים בשעה סבירה. נאלץ, כן. נאלץ, וללכת לקליניקה הפרטית, ולעסוק בכירורגיה אסתטית, שהיא יפהפייה לכשעצמה. מה היופי שם? היופי הוא, למשל, היא מגיעה בחורה שעברה כריתת שד בגלל סרטן. כולנו חושבים שזה לגיטימי ביותר לשחזר את השד, זה חלק ממנה, היא לא תרגיש שלמה או נשית ללא השד הזה. ניקח בחורה בת 22 שנולדה ללא שדיים בכלל, שטוחה לגמרי. היא מרגישה פגועה, היא מרגישה חסר בנשיות, היא מרגישה לא שלמה. האם זה פחות מוצדק? אני חושב שלגמרי לגיטימי להסתכל לאישה בעיניים ולתת לה את כל המרחב לבחור לאיזה מקום מוכנה ללכת כדי לחזור אל הנורמליות. אני עושה את זה היום באהבה גדולה מאוד. אני מאוד אוהב לנתח ניתוחים קוסמטיים. והיא מגיעה בחורה שאין סיבה לשנות אותה. אני מבקש ממנה לא ללכת לרופא אחר, או לנסות לשמוע ממני ולבטוח בכך שהיא לא זקוקה לדבר. אני יודע שאני מאכזב אותה. אתה עושה את זה? כן, עושה את זה לגמרי. אבל באמת אתה צריך להפקיד את ההחלטה לשינוי גופני בידי המנותח שלך, בידי המטופל שלך, ורק לומר, האם אני יכול לבצע באופן מושלם ובאופן שיספק
אתה כיהנת כמנהל המחלקה לכירורגיה פלסטית באיכילוב. עכשיו, עשית צעד לא שגרתי. לא עושים בארץ דברים כאלה. פינית את התפקיד. כן. אתה בשיא הקריירה שלך. הסבר נמק. החיים של כירורג פלסטי ציבורי ופרטי הם קשים ביותר. אשתי וילדיי ראו אותי בסופי שבוע. דרך אגב, אני הייתי בטוח שזריחות ושקיעות יש רק בסופי שבוע. לא ראיתי את זה. כשניהול מצטרף לזה, וניהול משמעותו 24 שעות כמו איזה מין רדאר, מה לא עשיתי, מה צריך לארגן, בטיחות החולה, איכות הניתוחים, אקדמיה, זיהומים, זה אין סופי. חשבתי שנכון מאוד עבור חיי כבן אדם שרוצה להמשיך להתמקד בכירורגיה, להמשיך לנתח ולהיות קשוב לפציינטים שלו, להיות טרוד פחות במסביב. לפנות את המקום לאדם צעיר, זה נשמע כרגע פולס. מה אתה תפנה מקומך לאדם צעיר? כן, הרגשתי שאם אני ממשיך ככה, המחלקה תהיה בסטגנציה. עכשיו, לפני שהקמת את המשפחה המוצלחת הזאת שסיפרת, חווית סיפור אישי. היית בשלדג, איבדת רגל. כיצד הדבר משפיע על עבודתך ועל הקשר שלך עם המטופלים? הייתי קצין בשלדג במלחמת לבנון הראשונה, כשנתקלנו בירי סורי ואיבדתי את הרגל, וכמה מחייליי נפצעו גם כן. עברתי תהליך שיקום יחסית מהיר, אדם צעיר עם המון מוטיבציה. יצאתי לחיים ואין דבר שרציתי לעשות ולא עשיתי. הפציעה עצמה, אני חושב שהביאה אותי להיות מסוגל להסתכל על הצדדים הרגשיים, הכואבים שעובר הפצוע. החשש מלהיכנס פעם ראשונה לבריכה בלי רגל. המקום הזה, היכולת להקשיב באיזה סוג של חמלה, לצורך שאיננו הקטיעה והשיקום והפרוטזה, כן, אלא הצדדים האלה, נותנים לי את הכלי היום ללוות, למשל, את פצועי חרבות ברזל, קטועים הרבה יותר קשים ממני. אני קטוע רגל מתחת לברך, פציעה קלה מאוד דרך אגב, כן. הפצועים היום הם קשים מאוד. אני לא עוזר להם לבנות פרוטזה, אני עוזר להם להבין את הכוחות שלהם לצאת הלאה. אז אני משתדל ללוות ככל שאני יכול את האנשים הפצועים האלה, לאו דווקא קטועים, פצועים, אנשים עם פציעות פנים קשות, עם פציעות גפיים קשות, אז זה הצד הרגשי של הפציעה, ולא דווקא הצד של איך לתקן את זה. פרופסור גור, שמחתי לארח אותך, והבאת חיוך, לא רק באזמל, אלא גם במפגש אישי. תודה רבה לך. שמחתי להיות פה, תודה.